אל תתגייס, זה המרד. גם ככה לא תשיג דבר. כל ההבטחות שמורות ללבנים, וכל ההנחות מובטחות לילדיהם. וגם ככה הזכויות שקולות פחות מן הדמעות של אמך או של אמו. קאי, קאי, זה השבת הראשונה שלך בכלא 6, ואתה יושב באגף הבידוד. כולנו חושבים עליך, כולנו רוצים לשחרר אותך כמה שיותר מהר, אבל אתה עושה את הבחירה הנכונה. אתה עומד ואומר, אני לא אקח חלק במעגל האלימות. ואנחנו מאוד גאים בסירוב שלכם, ואנחנו מאוד מעריכים את אומץ הלב שלכם, לומר לא. מה אתה צריך? שידיך יתרגלו את המתכת. ולמה לך לשמוע נביחות של מפקדים? עדיף לך הצהרות אהבה של נערה. גש אל הקב"ן, ספר לו על חלומותיך. הוא יחשוב אותך למטורף. לך אל הרופא, שאל אותו, מדוע מוודאים שאתה בריא רק לפני ששולחים אותך למות? תזכרו שאתם אומנם עכשיו משלמות מחיר כבד, אבל אתם מרימות את המאבק נגד אותם כוחות שמדירים אותנו, שגורמים לנו להרוג אחד את השני, ושולחים אותנו למות ולהרוג. קח את שלושת השנים לחשוב, לחקור, לדעת, שהרי גם אם תבקש להילחם ולהרוג, הרי קודם עליך לגלות מי הוא בדיוק האויב שלך.